יגיעו למופע גיימינג ענק יחד איתכם. אז תתכוננו לחוויה עוצמתית ובלתי נשכחת עם פעילות יחד איתכם הקהל. אתם מוכנים לקבל את דה כהן ומאסטר אוהד? כולם ביחד איתי. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. קבלו את דה כהן ומאסטר אוהד! וואי וואי וואי, מה שלומכם קריית גת? מה קורה? מה נשמע? בוא'נה, קהל מלא. איזה כיף להיות כאן, תודה רבה לכולכם שהגעתם ותודה רבה להורים האלופים שהביאו אתכם. בואו נעשה כפיים להורים! יאללה להורים, תאמין לי, W הורים. איזה כיף להיות כאן, אבל אני חייב לפני שמתחילים איזו שאלה קטנה. חמוד. תגידו, אתם רשומים לערוץ שלנו ביוטיוב? וואי, היה חסר לי אם לא יהיו רשומים. אז היום אנחנו הגענו לעשות לכם פעילות מטורפת, אבל לפני שמתחילים, אוהד, אולי נבדוק עוד איזה בדיקה קטנה? מה אתה רוצה לבדוק איתם? חבר'ה, תגידו, אתם מעדיפים ברולסטארס או רובלוקס? שמעתי הרבה ברולסטארס, שתדע. אוקיי, אז בואו נעשה ככה, כמו בלייבים, אני אוהב לעשות סקרים, אתם צופים בלייבים?